בפייר פורס יש את אחד ממערכות הכוח הכי טובות ויצירתיות שיש בעולם האנימה. האנימה לוקחת דבר פשוט וקליל כמו האש, והיא מייצרת לנו מערכת כוחות שכל דבר יכול לקרות בה בצורה יצירתית, ספונטנית ומרגשת, אבל עם כמה שהיא קלה, נורא קשה להבין אותה. אז היום, לכבוד היציאה של החלק האחרון של העונה האחרונה של פייר פורס, החלטתי להסביר לכם את מערכת הכוחות של האנימה, הדורות, כדי שיהיה לכם יותר ברור לקראת השיום של האנימה. בואו נחזור 250 שנים אחורה בזמן, בתקופה הבאה יש לנו שני עולמות, את העולם הרגיל ואת עולם האדולה המכונה גיהנום, ששניהם חיו בנפרד זה מזה, עד שם אחד קרה אירוע בו להבות מעולם האדולה נכנסו לעולם האנושי וכך שרפו חצי מהעולם, ולהבות אלו גרמו לכך שאנשים רגילים יוכלו לשתות באש, ואותם אנשים מתחלקים לארבעה דורות עם יכולות וכוחות שונים זה מזה. הדור הראשון אלו בעצם אנשים רגילים הנדלקים משום מקום והופכים ליצירות תופת הנקראים אינפרנל, שחלקם חסרי מוח וחלקם מלא מודעות. במהלך הסדרה מתגלה לנו שבעזרת חרקים מיוחדים אפשר להפוך בני אדם לאינפרנל מלאכותיים, ולא רק זה, יש גם את האינפרנל דימון שהוא פי 2 חזק מאינפרנל רגיל, והוא בעל שתי קרניים עם נראות של שד, ונאמר שבשביל להרוג אותו צריך כוח שרפה של פלוגה שלמה. אבל הדורות הבאים זה כבר סיפור ומקרה אחר לגמרי. לעומת הדור הראשון, הדור השני הם בני אדם רגילים שצריכים אש במקור חיצוני כמו מצית או אש חיה בשביל לשתות עליה, ודרך כך הם יכולים לעשות דברים גדולים עם האש, כמו לשנות את הצורה שלה, להשתמש בה ברובב, כך שולטים בערך כדורים, ואפילו אפשר להשתמש בגלי הקול של האש בשביל לקרר אותה ולהפוך אותה לקרח. אבל הדור הזה בכלל לא משתווה לדור השלישי. לעומת הדור השני שצריכים אש ממקור חיצוני, אנשי הדור השלישי יכולים ליצור אש מחלקים שונים מהגוף שלהם, כמו הרגליים מתי שהם רוצים, ומשתמשים באותה אנרגיה כדי להדליק אש ולהילחם בעזרתה, ולעשות דברים שונים ומגוונים כמו ליצור מנועי שילון, ליצור חרב פלזמה, לייצר להבות בתוך בועות מסטיק, ליצור כוחות של חשמל, ואפילו ליצור פגזים וטילי אטום. ובקיצור, כל דבר שיכול לעלות לבן אדם לראש באותו רגע. ומפה אפשר לעצור וללכת ישר לדור הרביעי, המכונה גם אדולה ברסט. האדולה ברסט היא בעצם אש טהורה המגיעה מעולם האדולה, שיש אותה לשמונה אנשים המקבלים את הכוח הזה מהאל של האנימה האבנגלי, והם בעלי הכוח לשנות את חוקי הטבע, כמו להיות מהירים יותר ממהירות האור, לעצור את הזמן, לחזות מה יקרה בעתיד, ועוד הרבה דברים אחרים. ודבר זה מאפשר למשתמשים לממש את מלוא הפוטנציאל של האש שלהם תוך חיבור לעולם האדולה. אנשים בעלי אדולה ברסט חווים מה שנקרא אדולה לינק, שזה בעצם חיבור טלפתי או חושי שנוצר בין אנשי הדור לבין עולם האדולה, וכך הם יכולים לחלוק מחשבות וזיכרונות אחד בין השני. בנוסף, נאמר כאשר כל שמונת משתמשי האדולה ברסט התאספו למקום אחד, אותו ההרס שקרה לפני 250 שנים יחזור על עצמו שוב פעם, והעולם האנושי ועולם האדולה התחברו לאחד, וכך העולם יערש. למרות שדורות 3 ו-4 שונים זה מזה, יש כמה דברים שהם דומים בהם. לדוגמה, כאשר הם השתמשו בכוח האש שלהם יותר מדי, הם יחטפו מחלה שנקראת טיפרוסיס, שזה בעצם צריבה על האור, דבר שהגביל אותם מהשימוש באש, וכל פעם שהם השתמשו בכוח שלהם, הצריבות פשט בכל הגוף. בנוסף, ברגע שהאדם יחווה פחד על חייו, הוא ידחוף את הגוף שלו לגבול, בין אם זה גבול פיזי או נפשי, הוא יתחיל לחוות דבר שנקרא Depress of Death, שזו בעצם אש כחולה המאפשרת למשתמש לחזק את כוח האש שלו עוד יותר, וכך הוא גורם לו ליצור יכולות התקפה גבוהות מהרגיל. אז זה היה כל מה שצריך לדעת על מערכת הכוחות בפייר פורס לקראת סיום האנימה. מקווה שהצלחתי לגרום לכם להבין יותר טוב. נתראה בפעם הבאה, יאללה ביי.